חדשות הערב. ישראל בוחרת, שעתיים לסגירת הקלפיות ולפרסום מדגם כאן 11. צריך לבחור טוב. אנחנו ביום היסטורי. הלחץ בימין, בליכוד דחו את אירוע פתיחת הקמפיין בשל אחוזי הצבעה נמוכים להגדרתם, מפלגות הגוש משדרות מצוקה. מה יקרה אם שס תהיה חלשה? לא נעים בהמוניהם. המפלגות הערביות מודאגות עקב נתוני הצבעה נמוכים במיוחד. היו הרבה גריאות לא להגיע, אבל לדעתי זאת זכות וצריך לקיים אותה וצריך להשמיע את הקול שלנו. חשש בשמאל מהתרסקות העבודה ומרץ בעקבות זליגת קולות לכחול לבן. אני מקווה פשוט שכל אחד באמת ילך לפי ערכים שהוא מאמין בהם ולא לפי הדעת הרוב, כי הכל זה ספין. הסדרים בדרך לקלפי. למה אתה מצלם כאן? לא יודע, המעסיק שלי. לא הבנתי, מי המעסיק? מי המעסיק שלך? מה, הליכוד? פעילי ליכוד הכניסו מצלמות לקלפיות במגזר הערבי. אתם מצלמים. היום של פייגלין. ראש פייגלין, האם אתה גזען? לא גזען, אני אומר כאן עובדות. כתבתנו ליוותה את המטאור של הבחירות ושמע ממנו באילו תנאים מצטרף לממשלת גנץ. גנץ מציע לך, שר האוצר או שר הבריאות או שר החינוך, אתה הולך איתו? תן בית המקדש. כן. ובוחרים בים. אכלתי, שתיתי, הלכתי להצביע ולקחתי רכבת חינם. מאות אלפים ניצלו את יום השבתון השמשי לקניות ולבילוי בטבע ובים. אין ים כזה בשום מקום בעולם. נלך להצביע בעזרת השם היום. ישראל בוחרת, אולפן הבחירות עם דוריה למפל. שלום וערב טוב, בחירות 2019, שעתיים לסגירת הקלפיות. ההצבעה מתנהלת כסדרה בשעה זו ומסתמן ששיעור ההצבעה היה השחקן המרכזי. בבחירות האלה הנתונים נמוכים יחסית לשעה זו בכל הארץ ובמיוחד במיוחד במגזר הערבי. מיד נהיה בוועדת הבחירות המרכזית עם נתוני ההצבעה העדכניים ביותר. בינתיים השעון שלנו סופר לאחור כל רגע על חומות העיר העתיקה בירושלים עד לשעה 10 בלילה בדיוק. עוד פחות משעתיים יוקרן מדגם כאן חדשות. צוות המדגם שלנו אוסף את הנתונים כדי להרכיב את תמונת המצב המדויקת והאמינה ביותר. עבורכם הצופים, לצידי באולפן, כאן באלרוף סדרות ממילה, ילוו את המשדר הזה שמתחיל עכשיו ומי יודע מתי יסתיים. כתבנו ופרשננו זאב קם, מיכאל שמש, גילי כהן, ירון דקל, מוטי גילת, מואב ורדי שגם יחלוש על עמדת המציאות הרבודה שלנו במהלך הלילה הזה. בשטח, במטה הליכוד נמצאים קלמן ליבסקין ואסף ליברמן, במטה כחול לבן רומי נוימרק ודובי גילהר. אנשינו נמצאים גם בכל יתר מטות המפלגות, ויש לא מעט מפלגות בבחירות האלה, ליתר דיוק 41 רשימות התמודדו היום. בכל אחת מהמטות עסוקים בהמרצת התומכים בשעה האחרונה שלפני סגירת הקלפיות. בשעתיים האחרונות, בעמדת איסוף הנתונים של מדגם כאן חדשות, נמצא הסוקר הראשי שלנו, דודי חסיד, יושב ראש חברת קנטר TNS ישראל. מיד נשמע ונתעדכן מכולם באולפן, בשטח, אבל תחילה, סיכום מיום הבוחר, 2019. היחידים שיקבעו מי יהיה ראש ממשלה ומה תהיה הממשלה בעד זה אתם. נקרא ליום מכובד ושקט לכל הצדדים ונאחל בהצלחה. בעזרת השם, במדינת ישראל תנצח. תודה רבה. קמפיין הגוועד של נתניהו ושל איחוד מפלגות הימין עובד. את מסע התעמולה הגדול שראש הממשלה עושה עם כל המשאבים שאני לא יכול להתחרות איתו ביחד, ואני מאוד חושש. מי גנץ יש בממשלה? עם מי? עם עצמו? עם עצמו? מה, הם התחרפנו לגמרי? ובחיש ממך, תוריד את המצלמה שלך. כן, היו הרבה גריאות לא להגיע, להחרים את הבחירות. אני חייב להיות גלוי בכם. אנחנו במצב חירום. אנחנו חייבים להתאמץ יותר. כן, ירון דקל פרשננו שיעור ההצבעה. הוא שחקן מאוד מרכזי. אנחנו קצת מתקשים להבין האם מדובר בקמפיין הגוואלד הקבוע או באמת בשיעור הצבעה חריג. נגעת בדיוק בנקודה. אנחנו רואים אותות מצוקה שמשדרים
גם ראשי המפלגות הגדולות, גם כחול לבן וגם בנימין נתניהו, וגם המפלגות הקטנות, גם בימין וגם בשמאל. איך זה יכול להיות שגם הגדולים משדרים אותות מצוקה וגם הקטנים משדרים אותות מצוקה? יש לכך סיבה. הסיבה היא שהגדולים, שתי הגדולות, נאבקות על השאלה מי תוביל במספר המנדטים. בעוד שמתקיים כאן תהליך של שתיית מנדטים משני הכיוונים, גם כחול לבן במפלגת העבודה אומרת מצד אחד, וגם הימין בראשות בנימין נתניהו, הליכוד, שותה מנדטים, וזה קמפיין הגבד של הימין החדש. אחוז ההצבעה, הדרמה הגדולה, היא במגזר הערבי. שם, לפי הסוקר שלנו שראינו אותו קודם, וגם סוקרים אחרים, אחוז הצבעה נמוך ביותר. וזה אומר, דוריה, שאם שתי המפלגות המייצגות את המגזר הערבי לא יעברו את אחוז החסימה, זה לא רק אמירה משמעותית לגבי ייצוג הערבים בכנסת ישראל. אמירה משמעותית לגבי הדמוקרטיה הישראלית. מאוד משמעותית, ישראל. אבל זה גם אומר שגוש אחד מאבד באבחה אחת 10-12 מנדטים, וזה אומר שהגוש השני בראשות בנימין נתניהו ירכיב את הממשלה הבאה, אם המפלגות הערביות לא יעברו את אחוז החסימה. תודה, ירון. מיכאל שמש. כן, נכון, דוריה, ותראי, זה הסיפור באמת, עשוי להיות הסיפור הגדול של בחירות 2019, ולכן אנחנו רואים לא פחות מהיסטריה, גם מה שקורה במגזר הערבי, קריאות במסגדים, ובאמת ניסיון להציל לפחות אולי את אחת מהמפלגות, לפי איך שזה נראה, המצב שם מאוד מאוד לא פשוט. נאמר מילה על מה שקורה בליכוד וראש הממשלה נתניהו. אז ראש הממשלה, החל מהבוקר, באמת, ככל שהזמן הולך וקרב עד לסגירת הקלפיות, הקמפיין שלו רק הולך וגובר. בשעות האחרונות הוא נמצא בשידור חי בפייסבוק שלו, באמת מנסה להגיע לעוד ועוד אזרחים במדינת ישראל. הוא מקיים שיחת חירום בבלפור, הוא עושה שיחות ועידה עם כל חברי הכנסת ושרי הליכוד. בבוקר מוקדם יותר הוא יצא עם מגפונים ממש לרחובות, ניסה להעיר ממש את השטח, ומה שהוא עושה ממש בדקות האחרונות, זה הוא מרים טלפונים לראשי מפלגות בימין, ובעצם מנסה להעביר איזשהו מסר, מסר כללי, שבעצם הסיפור הוא לא רק הליכוד, אלא הסיפור של כל הימין. אנחנו יודעים שהמטרה שלו היא להביא כמה שיותר, כמובן, מצביעים לליכוד. והם בוודאי חושבים לעצמם, אדוני נזכר עכשיו, אחרי שהוא הולך לנו על הראש כבר שבוע? ממש ככה. צריך להגיד, יש פה חוסר ניסיון פוליטי של כחול לבן. שבועות ארוכים אומרים, אנחנו המפלגה הגדולה ביותר, אנחנו בדרך לניצחון. עד אתמול, עד היום בצהריים, זה היה המסר מתוך מחשבה שאם תשדר ביטחון, אז תנצח בסופו של דבר. ואז הם פתאום גילו שכל המערכת נמצאת במקום אחר לחלוטין. כולם מדברים על גוואלד, כולם מדברים על תצילו אותנו, וזה כנראה עובד לכולם, אז זה חייב לעבוד גם להם, ובשעות האחרונות הם נזכרו גם כאן ללכת לכיוון הזה. איך אנחנו יודעים שכל הסיפור הזה של תצילו אותנו הוא בעצם עבודה בעיניים? אם לפני שעה וחצי, המפלגות החרדיות, גם הם אמרו, אנחנו בבעיה קשה, ואצלם המנדטים זה ברזל, האחוז מגיע במדויק כמו שהם מתכננים אותו, אז תדעי שכנראה כל הגוואלד הזה, כל הקמפיין הזה, הוא קצת עושים לנו סיפור פה. תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו למטה הליכוד, שם נמצאים קלמן ליבסקין ואסף ליברמן. שלום לכם חברים, תבחרו את הקלישאה שאתם רוצים כרגע. אפשר לחתוך את המתח בסכין, למשל, זו אחת האפשרויות, לא? האמת שדוריה פה לא קורה הרבה, נכון קלמן? אין פה איזה... אני לא מרגישים פה מתח. צריכים לספר את זה? מתח, המון אנשים פה, דרמה איומה, איומה. אלפי ליכודניקים פה על הגדרות. קלמן כמעט התעלף פה רגע לפני שעלינו לשידור. אבל אמורים היו להתכנס כאן ב-10 בערב, לאירוע השקת הקמפיין, או השקת הניצחון בקמפיין. השקת הניצחון של הקמפיין. כן, אבל אז... דחו את זה ל-11, אבל בסדר, אנחנו כאן. אנחנו נהיה כאן ב-10. בוא נגיד, יש פה בודדים שבכל זאת התפלחו מה... מהעבודה הקשה שאליה שלחו את בנימין נתניהו ותפסו כאן מקום. תפסנו פה אחד, יואב קרקובסקי. כן. יואב הגיע לפה. חבר מרכז ליכוד בגבעת אולגה. שלום, יואב. בזרנוג העילית, אני בדרך כלל מצביע. נו, מה? מה קורה? תראו, המתח שמקרין בנימין נתניהו מיועד על מנת שהאירוע שיהיה כאן יהיה אירוע ניצחון. שימו לב, צריך לומר את הדברים האלה כפי שהם, כי בעצם המטרה של כחול לבן היא לייצר פה תמונה של הראשונה מאז נבחר ב-2009 במינוס מנדט, אבל הרכיב את הממשלה, בנימין נתניהו בכל מערכות הבחירות מאז, ב-2013 וב-2015, מנצח בפער גדול את המפלגה שבאה לאחריו. זאת תהיה אולי הפעם הראשונה, וזה מה שמקווים במטה שנמצא מעבר לכביש, בכחול לבן, שזאת תהיה הפעם הראשונה שבה בנימין נתניהו יוצא במינוס מהמפלגה שמתחרה איתו על ראשות הממשלה, והדבר הזה הוא דרמטי. לכן את התמונה הזאת מנסה בנימין נתניהו למנוע. האם יצליח? בכלל לא ברור. הספינים שהוא מוציא עכשיו
מזכירים את כל מה שהיה בבחירות הקודמות. הוא הוציא את הספר של בחירות 2015, בדק שלב אחרי שלב ועבד עליהם, כך זה בעצם פועל גם הפעם. ולך תדע, מה שעבד פעם אחת אולי יעבוד עוד פעם. זה דרמטי עד מחר בבוקר, כלומר כולם רוצים לנצח וזה נכון, אבל בסופו של דבר נדמה לי שהמשחק הגדול יהיה משחק הגושים. עם כל מיני סימני שאלה בדרך של מי נמצא, באיזה גוש ומה. נעבור עכשיו לכתבת סיכום היום הזה, כלומר היום הזה עוד נמשך, עד למתגמים ועד לתוצאות. עד כה סיכום היום, הכתבה של איתמר מאירי, הנה. בתום קמפיין בחירות סוער ומעט שעות שינה, ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו שרה באו הבוקר להצביע בבית הספר פולה בן גוריון בירושלים. בנימין נתניהו? בן סילה ובן ציון, מספר אישי, 9055. נתניהו מחוייך כהרגלו במעמדים האלה, שיתף את חברי ועדת הקלפי בזיכרון מן העבר. אחרי שהכניס את הפתק למעטפה, התייחס לפרשת הצבת המצלמות בקלפיות במגזר הערבי. פתאות מצלמות בכל מקום, זה לא תנויות, פשוט. למה הם נועדו, אדוני? להבטיח הצבעה כשלך. אני חייב להגיד לכם שלא הייתה התלבטות קשה. אבל זו פעולה קדושה. בצל הפיגור בסקרים והחשש משעננות של בוחרי הליכוד, לא בחל ראש הממשלה באמצעים העיקר להוציא את המצביעים מהבתים. מדבר בנימין נתניהו, שלום לכם. והרי אין כמו שיחת טלפון אינטימית לעשות זאת, אולם במקום לשכנע את האזרחים להצביע, נאלץ לשכנע אותם שאין מדובר במתיחה. לא, זה אני נשבע לך, דליה, זה לא חיכוי. מי שלא הצליח, גייס את רעייתו למשימה. רגע, את יודעת מה, אני הוכיח לך שזה אני. הנה רעייתי. הנה. דליה, שלום, זה צהר נתניהו, אנחנו כאן עומדים. בסוף זה קרה. אחד, תפתחי את הפייסבוק, תראי את זה. והדבר השני, הכי חשוב, תביא, לצאת לכולם, להביא את כולם להצביע. במשך היום הודכה נתניהו באחוזי ההצבעה הנמוכים במקומות שנחשבים מעוזי ליכוד. בעקבות זאת נדחה האירוע המרכזי של המפלגה בהיכל שלמה מ-8 בערב ל-11. השר לביטחון הפנים גלעד ארדן בחר לסייר ביום החשוב הזה בזירה הדרומית הרגישה. ארדן ביקר בסדרות, משה המשיך לנתיבות, באר שבע ואשקלון. כולם מעוזי ליכוד שלא חסכו ביקורת מהתנהלות הממשלה מול חמאס. זה יום חג לדמוקרטיה הישראלית ויום נפלא, ואני קורא לכל האזרחים לצאת ולהצביע. שר התרבות והספורט הגיע להצביע כאן. מירי רגב, שמעט נשכחה בקמפיין הבחירות הזה, הצביע בבוקר בעיר מגורי הראש העין. רגע, תנו לי להכניס את הפתק הנכון. אחר כך המשיכה לטיילת של בת ים לקבל אהבה. מלכת הליכוד, שרת התרבות והספורט, מירי רגב. ולהעניק בחזרה סלפי לכל דורש. העיקר שיצביעו נכון. ומהליכוד לכחול לבן, שלום רומי נוימרק ודובי גילהר, אתם שם. מה הרשמים שאתם אוספים נכון לשעה זו? שלום דוריה, המקום עצמו נקי מפוליטיקאים, כפי שכללי התעמולה מרשים לנו, הרבה אסטרטגים, הרבה עיתונאים כאן מסביב, והרבה מאוד מתח, דובי. כן, מתח שלא לומר פאניקה, והפאניקה הזאת מבוצעת בהרבה מאוד דברים. יכולים להכחיש פה בכחול לבן שאין קשר בינם לבין המצביע הערבי, אבל אם המצביע הערבי לא יצא היום מהבית, כפי שזה נראה, ויש פאניקה גם במגזר הערבי, והאמן עוד עולה לשידור פייסבוק לכל תומכיו, לכו להצביע. גם פה בכחול לבן נפגעים, כי אין גוש ואין חוסם, ואין לא 61 ואפילו לא 54, אם מפלגה אחת ערבית, אולי שתיים, לא עוברות את אחוז החסימה. אז מה עושים בכחול לבן? בינתיים שמענו כבר שני סרטונים שמנסים לדבר אל הקהל המצביעים, ממש כמו במבצע צבאי. טוסו לקלפי, תעשו את זה בכל זאת. טל אלכסנדרוביץ' כאן, אשת הקמפיין, ראש הקמפיין, שלום לך, ערב טוב. הלאה, ערב טוב.
מה אתם מתכוונים לעשות בשעתיים האלה? תשמעו, אתם מדייקים, המצב פה בהחלט מאוד מתוח. אנחנו חושבים שעם ישראל רוצה להחליף את השלטון הקיים אחרי 13 שנים, ומרגיש שיש צורך בשינוי, אבל הנתונים שלנו מראים שאנשים לא יוצאים להצביע. אנחנו יודעים מי המותרים שלנו, אנחנו יודעים מי המותרים שלנו, ואנחנו רואים שאחוזי ההצבעה לא תואמים את האחוזים הכללים, ואכן, אני משתמשת בבמה הזאת בשביל להגיד להם, תצאו עכשיו שלא נהיה מחר במצב שהמדיניות הנוכחית ממשיכה ונתניהו נשאר. זה עכשיו הזמן, יש עוד שעתיים לצאת, עכשיו ללכת להצביע. אם המפלגות הקטנות, הערביות ואולי מרץ לא עוברות את אחוז החסימה, זה על הראש שלכם. השאלה אם אתם פה, אולי הלכתם חזק מדי על גוש השמאל, הגוש שעליו מתבסס הניצחון שאתם רוצים להביא לא, את גנץ. לא, מה שאנחנו כל הקמפיין אמרנו, מדי. וגם בנימין נתניהו אמר, מה שיקבע הערב זה מי המפלגה הגדולה. המפלגה הגדולה תקבל את המנדט להרכיב. אנחנו מצפים להיות המפלגה הגדולה, כן. ועל זה אנחנו עובדים. תודה רבה, טל. עוד על היום הזה, כפי שעבר על אנשי ונשות כחול לבן בכתבה של אלון שרביט. בני גנץ, בוקר טוב. בוקר טוב, שלום, וואי, איזה יפה בחוץ. שבע בבוקר בראש העין, הבלונים בצבעי המפלגה שתלויים מחוץ לביתו של גנץ, מקווים שלא יתפוצצו בסוף היום כמו התקוות של הפעילים כאן למפה. מי זה בא? ראש הממשלה. אנחנו ביום היסטורי, יום של שינוי. אחרי הפוטו-אפ הקלאסי של הכנסת הפתק לקלפי, גנץ מתרגש מהמעמד. שמח להעמיד את עצמי לזכות מדינת, שמח להעמיד את עצמי לטובת אזרחי מדינת ישראל שנחום ונצא לדרך חדשה. בחוץ ירים ילד כמצוות הקמפיין, ינופף לשלום וימשיך במסע לאשדוד. וכשאצל גנץ רואה שאצל בוגי בקלפי בגרופית שקט. בוקר טוב, שקט פה. אנחנו רוצים להביא שינוי ותקווה. לא רק לארבע שנים, לשמונה. גם ביום לחוץ גנץ לא שכח לעלות לקבר הוריו ניצולי השואה. הגנרל השלישי במפלגה גבי אשכנזי מצביע בכפר סבא, יוצא החוצה בהומור. הוא מנסה גם להזהיר לתפיסתו. כל מי שלא רוצה שסמוטריץ' יהיה שר החינוך של הילדים שלו, של הנכדים שלו, ובן גביר יהיה שר המשפטים. אם גנץ חסר ניסיון בזירה, יאיר לפיד שואל קרבות מתחמם באימון הבוקר ויוצא לקלפי. הוא לא ישמע כמו שקיווה עד לפני חודשים את הקריאות, הנה בא ראש הממשלה הבא, והסתפק רק בעידוד כחול לבן. הכי קרובים שאפשר, שני מנדטים וניצחון. אחרי ההצבעה ישדר שכל מה שחסר לניצחון בקרב הוא הגרוש ללירה. בני גנץ אומר כל הזמן מטר מהניצחון, אנחנו עכשיו סנטימטר מהניצחון. אבל הסיפור המרכזי היום של כחול לבן הן הטענות לאי סדרים בקלפיות. אני שומע שבתוך הקלפיות אנשים מקשקשים על פתקים, אנשים לוקחים פתקים. בעתירה דחופה שהגישו ליושב ראש ועדת הבחירות טענו לעשרות דיווחים של השחתה, ניקוב והעלמה של כרטיסי הבחירה בכחול לבן. עושים איקס מאחורה, עושים קשקוש קטן, זה מספיק בשביל לפסול פתק. זו מזימה מאורגנת לפגוע בהליך הדמוקרטי. גם הטענה לרמאות בקלפי לא מונעת מגנץ שמגיע לאשדוד לנצל שוב את קמפיין הגיוולד של נתניהו. הליכוד צודק, אנחנו הולכים להיות המפלגה הגדולה, ובשביל להבטיח את זה, כולנו ממשיכים כל הזמן. ואחרי שחטף תמונה עם עוד תינוק ועוד ילד ועוד אחד, בדרך לראשון לציון המציאות הופכת לדרמה מהחיים, כשגנץ מגיע ראשון להגיש עזרה לרוכב אופנוע שנפגע. איפה אתה מרגיש כאבים לי בכלל? אחרי הצהריים גנץ כבר מעלה הילוך תוקף, אבל מקפיד גם לשדר ממלכתיות. הליכוד מנסה לאסוף כוח, מפיץ שקרים ואוסף אנשים. ובסופו של יום בחירות, גם אם יצליחו לנצח, זה עדיין יכול להיות ניצחון מפואר בנקודות, אבל הפסד של צלחת האליפות. אז אולי יהפכו צילומי הרביעייה הבחירה היום לזיכרון של איחוד רחוק. יש תרחיש בכל זאת, אם לא מנצחים, זה אומר מה? אנחנו מנצחים, זה מה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו רואים, זה מה שיהיה. אם בכל זאת דבר כזה קורה? זה מה שיהיה. האופוזיציה לוחמת אם כן?
אז כאמור, הערב הזה בינתיים הוא בסימן שיעור הצבעה נמוך יחסית, אבל לא יחסית, אלא מאוד, במגזר הערבי. איתנו כתבנו במטות חדש טל ערן זינגר ורם בעלת חן ביאר. חן, אנחנו מתחילים איתך, מכריזים שם מצב חירום של ממש. נכון דוריאן, לא יודע איך אומרים גוואלד בערבית, אבל מה שקורה כאן בשעות האחרונות הוא דרמטי מאוד. עושים כאן עכשיו את כל מה שניתן בשביל לשפר במעט את התמונה האגומה של אחוזי ההצבעה במגזר הערבי. כאן ברעם בלד מבינים שהם נמצאים בסכנה הגדולה ביותר. בכל הסקרים האחרונים הם היו רק מעט מעל לאחוז החסימה, והם יודעים היטב שהם עלולים להישאר בעוד כמה שעות בחוץ, לכן הם יוצאים החוצה. המטה כאן מאחורינו כמעט ריק כרגע, כולם נמצאים בחוץ, מנסים להמריץ את הבוחרים, כולל כלי רכב וכריזות וכל מה שאפשר בשביל להוציא את האנשים החוצה. ברעם בלד כאן מבינים שזו מלחמה על החיים, ואלו השעות האחרונות שלה. תודה רבה, חן. עוברים אליך, ערן זינגר, במטה חדש טל. אם נשפוט לפי רוח הטוויטר של אחמד טיבי, הגוואלד הוא לא כל כך גדול. זאת אומרת, ציוץ מנוסח, המצב שלו פשוט, בבקשה תצאו להצביע, לא למד מגנץ ונתניהו איך עושים את זה. תראי, עדיין יש תקווה שבשעה וקצת שנותרו עד עשר, התקווה של חד"ש-תע"ל ושל רע"מ בל"ד, שהמצביעים הערבים יתעשתו וילכו להצביע. אבל שיעורי הצבעה נמוכים ביותר, ואם אתם יכולים לשמוע ברקע, איימן עודה, לא הרחק ממני, מופיע עכשיו בשידור בפייסבוק וקורא, ממש זועק זעקה אל הציבור שלו, צאו להצביע. הוא משתמש במילה חטר, חטר בערבית, סכנה. אנחנו בסכנה שעלולה להשפיע על הייצוג הפוליטי שלנו בכנסת, גם אנחנו, הוא אומר, גם חדש תעל וגם רם בלד, ולכן הוא אומר, צאו להצביע. אני לא יודע אם לכך התכוון חן שאמר גוואלד, אבל זה הגוואלד בערבית. זאת הצעקה, ונדמה לי, לפחות על פי ההתנהלות כאן של האנשים, שהיא צעקה אמיתית. זה לא שהם רוצים להגדיל את הגוש, הם בכלל רוצים לגרום לערבים לצאת לקלפיות בגלל שאחוז ההצבעה היה כל כך נמוך היום. עד כמה הוא נמוך? ראינו את זה היום. אנחנו דיברנו עם אלה שכן בחרו לבוא להצביע בשפרעם ובנצרת. הנה הכתבה. הערבים לא נהרו הבוקר בהמוניהם לקלפיות. כך לפחות היה אפשר לראות בנצרת, בשפרעם וביישובים אחרים בגליל. מי שכן בחרו לממש את זכותם הדמוקרטית, הסבירו מדוע. אני חייבת להצביע, להגיד את המחשבות שלי, להראות שאני, יש לי קול. אני רוצה קצת לשנות את הממשלה במדינת ישראל, את המדיניות, שיהיה לנו בתור בחור מהמגזר הערבי, שיהיה לנו קצת יותר טוב. רוצה לממש את הזכות שלי ורוצה להשפיע. ההצבעה ברחוב הערבי מתקיימת השנה בצילם של שני אירועים משמעותיים שהעסיקו את המצביעים הערבים ותרמו רבות להחלטה אם לבוא לקלפי. חוק הלאום ופיצול הרשימה המשותפת. הייתי מצביע עם ובלי חוק הלאום. זה גרם לי מ-0 עד 10, זה גרם לי כאילו ל-10 לבוא להצביע, ואני מקווה שלא יהיה הבדל בין אף תושב במדינת ישראל. יהיו כולם שווים ויקבלו את כל הזכויות שמגיעות להם. חוק הלאום זה בא על מנת להוסיף. אבל כל המדיניות הקודמת של כלל הממשלות בישראל, שהם הפלו את המגזר הערבי לרעה, ואנחנו הגיע הזמן שאנחנו גם ניקח את זה לידינו, ואנחנו נשיג את הזכויות שלנו דרך גם הכנסת. מי שבאו להצביע בחרו בדרך זו גם להשיב על הקריאות שנשמעו בשבועות האחרונים מתוך החברה הערבית להחרים את הבחירות לכנסת. אין להחרים. צריך להצביע, לצאת להצביע על מנת להשפיע. כל חבר כנסת ערבי בפנים הוא משפיע. אני נגד הקריאות האלה כי זכותנו וחובתנו להצביע ולהשפיע. שיעור ההצבעה ברחוב הערבי היום יעיד אם תנועת החרם אכן הייתה אפקטיבית, או שהמצביעים הערבים החליטו ברובם להימנע בשעות הבוקר מלבוא לקלפיות מסיבות אחרות. מצטרף אלינו עכשיו באולפן השקוף שלנו דודי חסיד, ראש חברת קנטר TNS ישראל. שלום לך. שלום רב. טוב, לא נגזול הרבה מזמנך, יקר יותר משל כל יושבי האולפן הזה ברגעים קריטיים אלה. שיעור ההצבעה במגזר הערבי אכן יוצא דופן? אכן יוצא דופן, גם עד השעות האלה ממש. אנחנו מקבלים אחוז שלא חושב שנראה במדינת ישראל שנים רבות. וכמה באחוז הכללי, מבחינת שיעור הצבעה הכללי? מבחינת הצבעה הכללי אנחנו רואים אחוזים קצת יותר נמוכים מהבחירות הקודמות, שזה בסך הכל אחוז די טוב. ומה שמוריד את זה בעצם זה בעיקר המגזר הערבי.
אוקיי, עכשיו בוא תספר לנו קצת על עבודתך. מה אתם עושים ממש ברגעים האלה? זאת אומרת, 60 קלפיות דמה, נכון? 60 קלפיות דמה שנמצאות ממש ליד קלפיות האמת. כל אדם שיוצא מקלפי האמת מתבקש להופיע, להצביע גם בקלפי שלנו, עושה את זה באותה צורה, בצורה אנונימית. כמה אנשים מדובר? אלפים? עשרות אלפים? אנחנו מדברים על משהו כמו 20-25 אלף איש בערך. מתבקשים לשחזר את ההצבעה שלהם בקלפי. בדיוק, ואז נעשית ספירה על ידי הפוקדים שלנו, הם מעבירים את זה אלינו, אנחנו מנתחים, ומכאן אנחנו מקבלים את המתגע. נתראה בעשר. תודה רבה, דודי. נשחרר אותך לענייניך. בינתיים, ליאל קייזר בוועדת הבחירות המרכזית. אנחנו איתך. כן, דוריה, אז כמו שאמרת, הנתונים נכון לשעה 6 בערב, ולאורך כל היום הזה בעצם ממועד פתיחת הקלפיות, מצביעים על שיעורי הצבעה נמוכים יחסית, פער של בין 2-3% לאורך היום הזה, בין שיעור ההצבעה בבחירות הנוכחיות לבין הבחירות האחרונות ב-2015. הנתון האחרון המעודכן ביותר שיש ברשותנו הוא נתון השעה 6, נכון לאותה שעה 52% מבעלי זכות ההצבעה יצאו לממש את זכותם הדמוקרטית, וזה לעומת 54% ו6% ב-2015. והאמת היא שאנחנו ממתינים לנתון העדכני שאמור להגיע אלינו בעוד כחצי שעה, נתוני השעה 8 בערב. ב-2015 62% ו4% מבעלי זכות ההצבעה יצאו להצביע עד השעה 8 בערב. תכף אנחנו נשמע האם ועד כמה חלה עלייה בין השעה 6 בערב לשעה 8, האם ועד כמה השפיעו אותן אמירות, אותם פרסומים שאנחנו רואים מופצים ברשתות החברתיות בשעות האחרונות, לפיהן יש שיעורי הצבעה גבוהים בקרב השמאל ובקרב הימין, תלוי מי מפיץ את האינפורמציה הזאת. נביא ונאמר מכאן, דוריה, שאין שום פילוח כזה של שיעור הצבעה במגזר פוליטי כזה או אחר, בצד כזה או אחר של המפה. הפילוח היחיד שבאמת יש, וגם הוא לא פורמלי, הוא באמת אותו נתון על שיעור הצבעה נמוך יחסית במגזר הערבי. גם בהקשר הזה אין לנו נתון, אלא באמת רק תחושות מהשטח. אנחנו כמובן נעדכן מיד כשיהיו נתונים עדכניים. כמובן, תודה רבה, ליאל קייזר, מוועדת הבחירות המרכזית. מואב ורדי, איש המציאות הרבודה שלנו. שלום לך. יאלן, טוב. שיעורי הצבעה אז, עכשיו, כן. מה הלאה? בואו ננסה באמת לראות באמצעות אולפן המציאות הרבודה שלנו, איפה אנחנו עומדים עכשיו, לעומת שנים קודמות, וננסה ללמוד משהו על שיעורי ההצבעה שהולכים ללוות אותנו גם לקראת מחר, ומה הם יכולים ללמד אותנו בעצם על תוצאות הבחירות הללו. אז בואו נראה קודם כל את ההשוואה. נכון לשש בערב, זאת התוצאה האחרונה שיצאה מטעם ועדת הבחירות המרכזית. לעומת שנים קודמות, אנחנו רואים ב-2013, בחירות 2013, 55% הצבעה, שיעור ההצבעה, עד שש בערב נזכיר. 2015 גם כן, 55% שיעור הצבעה, עד שש בערב. ועכשיו, 2019, אנחנו מדברים על 52%. זה קצת נמוך יותר, ונוסיף על כך עוד משהו אחד, דוריה. קודם כל, אנחנו יודעים שכ10% מהמצביעים יוצאים אל הקלפי בשעתיים האחרונות, בין 8-10 בערב, ודבר שני, אחוזי ההצבעה הכללית בסופו של דבר, ב-2013 הגענו כמעט ל-68% הצבעה, 2015 עברנו 72% הצבעה. שוב, 2015, 72% הצבעה בסך הכל, כרגע אנחנו איפשהו באזור 52%. אנחנו כמובן נשוב ונעדכן מיד לאחר השעה 9 בערב, כאשר ועדת הבחירות המרכזית תוציא את הנתון המעודכן. תודה רבה, מואב. מוטי גילת, תראה, עם כל הכבוד לשאלה מי ירכיב ולמי יהיה גוש גדול, והאם זו מכה לשמאל או ברכה לשמאל, יש פה שאלה ממש עמוקה בדמוקרטיה הישראלית, והיא האם המפלגות הערביות עלולות להיעלם היום מהמפה הפוליטית. נכון, הערבים בישראל הם 20%, כ-20% בערך, ומאוד ייתכן שהנציג היחיד שיהיה להם יהיה איש מרץ, עיסאווי פריג', כל האחרים לא ייכנסו לכנסת. לא יהיה לציבור כל כך גדול, לא תהיה נציגות בבית הנבחרים שלנו. זה פשוט מצב שבמדינה דמוקרטית לא תקין, עלול להיות לא תקין, להיראות לא טוב. אני חושב שגם מעבר לכך, מה שאמר מקודם ירון פה, זה מבטיח לבנימין נתניהו את הניצחון, ללא שום ספק, אם שתי מפלגות לא יעברו את אחוז החסימה שם. אם כי צריך להביא בחשבון שיש מפלגות גם מהימין שמתנדנדות, אם אני לא טועה, דודי יתקן אותי יותר מאוחר, כמובן רמזים כאלה אחרים, לאו דווקא למפלגה זו או אחרת, אבל אני מבין שיש כמה מפלגות שממש מתנדנדות. הוא לא יגלה לך, דודי. הוא לא יגלה לי, ניסיתי, ניסינו בשעה הקודמת לפתות אותו, לא הצלחנו. אתה לא תצליח.
טוב, עכשיו להסדרים בקלפיות במגזר הערבי, שם תועדו כמה נציגי ועדת קלפי מטעם הליכוד, מחדירים לקלפי מצלמות נסתרות לטענתם כדי למנוע זיופים. על המקרים האלה ועל טענות נוספות להסדרים במהלך יום ההצבעה, בכתבה של חן ביאר. כבר בשעות הראשונות שלאחר פתיחת הקלפיות החלו להיערם התלונות והטענות לזיופים ולהסדרים. למה אתה מצלם כאן? למה קרה? בכמה מהקלפיות במגזר הערבי היו משקיפים מטעם הליכוד מצוידים במצלמות נסתרות, ברוב המקרים נראות כמו עתי כתיבה. בתור יושב ראש, אני הייתי צריך לקפוס זיופים של ערבים. כל הקלפיות של המגזר הערבי יש רמאויות בצורה מטורפת. אנחנו היינו שם כדי למנוע את זה. עשינו את מה שצריך. אז אני שם לב לאחד מה נגיד להם, אחד הבעלים של הליכוד, שיש לו משהו חשוד על הצוואר בבגד. ביקשתי ממנו להוציא את זה, ואז אני רואה שיש שם מצלמה ומקליט. הזמנתי ישר את המשטרה. כמה מפלגות הגישו תלונה לוועדת הבחירות המרכזית. יושב ראש הוועדה, שופט מלצר, הורה להפסיק את הצילום בקלפיות. המשטרה עקבה לתישול חלק מהפעילים והחרים המצלמות נסתרות. כתבנו מיכאל שמש דיווח במהלך היום שבליכוד מינו 1,200 בני אדם, שילמו להם וציידו אותם במצלמות נסתרות בשביל לפקח על ההצבעה במגזר הערבי. המקליט שהיה היה יושב ראש הקלפי והוא היה מטעם מפלגת הליכוד. מצלמה נסתרת, לא מתוחכמת מי יודע מה, שנראית כמו עט ככה בכיס. כולנו מכירים את זה שהיום אנשים כבר לא הולכים עם עט בכיס. צריכות להיות מצלמות בכל מקום, לא גלויות, חשוב. להבטיח הצבעה כשרה. אבל הטענות להסדרים לא הסתכמו במצלמות בלבד. חדש טל ורם בלד התלוננו על היעדר פתקים הכתובים בערבית בקלפיות בחיפה, ומצד מפלגת כחול לבן נרשמה תלונה על השחתת פתקי ההצבעה שלהם במטרה שיפסלו בזמן ספירת הקולות. אנחנו מקבלים מכל רחבי מדינת ישראל דיווחים על ניסיונות להשחית את הפתקים של פה, של כחול לבן. עושים איקס מאחורה, עושים קשקוש קטן, זה מספיק בשביל לפסול פתק. אם התלונה אכן תתברר כנכונה והתגלה שהתופעה רחבת היקף, אומרים בוועדת הבחירות, ייתכן שיאושרו לספירה גם פתקי ההצבעה שנפלו בהם פגמים. כעת שההצבעה נכנסת אל הישורת האחרונה, גם בוועדת הבחירות מוכנים וערוכים לבדוק את התלונות והטענות שימשיכו להגיע, יש לשער, עד הרגע האחרון. עוברים למטה מפלגת העבודה, לרינת ספיבק ולרועי ינובסקי. רינת ורועי במפלגת העבודה מאוד הוטרדו בימים האחרונים, בעיקר היום ניסו להניע לפעולה את הבוחרים שלהם. אל תיתנו את הקול שלכם לכחול לבן, תצילו אותנו, תתמכו בנו, תצילו את השמאל האמיתי להגדרתם. בהחלט כך, דוריה, אפשר לומר שבמרחק לא רב מאיתנו, כאן בנמל תל אביב לפני חודשיים, הייתה שמחה גדולה במפלגה בעת הרכבת הנבחרת, בפריימריז. היום השמחה הזאת התחלפה בלחץ, בחשש אמיתי שאולי אפילו לא יעברו את אחוז החסימה. התמונות שאתם רואים כאן מאחורינו, התמונות הריקות שאין כאן פעילים, זה ממש שונה ממה שאנחנו ראינו בבחירות הקודמות, בבחירות 2015, וככל הנראה זה הולך להיות לילה לא ממש שמח ביחס לבחירות אחרות מפלגת העבודה. ולמרות כל זה, גבי עדיין אמר בימים האחרונים, מפלגת העבודה תהיה הפתעת הבחירות, ורועי ינובסקי ממש בדקות האחרונות הוא מנסה לגייס את הציבור הערבי להתגייס לטובת העבודה. כן, מכל המקומות והמאוזים של מפלגת העבודה הוא מחליט להגיע לטירה בגלל מה ש... בגלל אותו חשש ש... מאחוז הצבעה נמוך במגזר הערבי, הוא מגיע לשם, מדבר עם תושבים, מנסה להוציא אותם החוצה. יש כאן חשש לא רק מנהירה לכיוון כחול לבן, אלא גם מאחוז הצבעה נמוך במגזר הערבי, מכך שכל הגוש הולך לקטון בגלל אפשרות שמפלגות לא יעברו את אחוז החסימה. ולכן, למרות שאנחנו רואים את זה בכל המפלגות, אפשר להגיד שכאן הפאניקה היא באמת אמיתית. ראינו לכל אורך היום, את ראשי מפלגת העבודה יוצאים עם המסרים האלה החוצה, ובאמת הלחץ הוא אמיתי כאן. ועל החשש הזה, בשמאל, מהעלמות של מפלגת העבודה ומפלגת מרץ, בכתבה של צח שפיצן. אני קצת מודאגת הבוקר, מרץ נמצאת באזור המסוכן. במפלגת מרץ שידרו היום לחץ גדול וחשש מהעלמות המפלגה. מרץ היא עמדת השמירה של הגוש. אם חס וחלילה מרץ נופלת, הגוש נופל. אבל בניגוד לזנדברג, מצביעי המפלגה דווקא אינם מאמינים שהמפלגה בסכנה. אני לא חושבת שהם יעלמו, הם די שמרו על המספר מנדטים שלהם עד עכשיו 5-6 כזה.
אבל ישראל צריכה גם אנשים כמוהם, זה לא, אי אפשר בלי זה. גם במפלגת העבודה הגבירו הבוקר את קמפיין הגוואלד המבוסס בין השאר על אמירות כמו אלה. זה לא יום שבו אפשר ללכת ולהצביע, אני לא רוצה להגיד שום דבר על אף מפלגה אחרת, אבל בסוף מי ששם היום פתק לעבודה או למפלגה אחרת זה כמו פתק לביבי ולעוד 4 שנים שלו. שלי חימוביץ' פרסמה פוסט בפייסבוק. היי, זאת שלי. האנשים המצוינים שאתם רואים כאן בתמונה ימצאו את עצמם מחוץ לכנסת עם קמפיין שתיית המנדטים של כחול לבן ממפלגת העבודה יצליח. אני מנועה מלדווח על סקרים, אבל המצב לא טוב, הצילו את מפלגת העבודה. וגם יושב ראש המפלגה אבי גבאי הזהיר מפני התוצאות. גדול מאוד. השקר הזה של מפלגה גדולה תופס, אנשים טובים שרוצים שינוי, מצביעים כחול לבן והם לא מבינים שהם באותו רגע מוחקים את מפלגת העבודה או יכולים למחוק את מפלגת העבודה. הם פשוט ימחקו את המפלגה. לקמפיין הצטרף אפילו דניאל גבאי, בנו בן ה-19 של יושב ראש המפלגה. אני חייב להגיד, מה שאפשר, כן? תשמעו, אני עכשיו, כרגע אני מכינת רבין, אנחנו לומדים את הערכים ואת המורשת של רבין, ואני חייב להודות, ההצבעה הזאת, שהיא הצבעה אסטרטגית, לפי מה שאנשים אומרים, ולא הולכת אחרי האמת שלך, זה טשטוש ומחיקת החלום והזהות והעקרונות של רבין. אבל גם בעבודה, כמו במרץ, יש הרבה שלא קונים את הקמפיין. לא המצב כזה שהיא לא תעבור את אחוז החסימה, כי כן יש למפלגת עבודה המון המון תומכים ממה שאנחנו גם ראינו ב... לפחות אני בחודש האחרון. אז האם מדובר בחשש אמיתי להיעלמותן של המפלגות? או שאולי מדובר בטקטיקה שמטרתה לדרבן את תומכי המפלגות האלה לצאת מהשננות? בעוד קצת יותר משעה התפרסמו המדגמים, ורק מחר בבוקר כנראה שנדע את התשובה. כן, ואם במפלגת העבודה מפחדים, אז במרץ ממש משקשקים מתוצאות הבחירות. שני נחשוני, את נמצאת במטה שלהם. זה נכון, אנחנו נמצאים כרגע במטה מרץ באולם צוותא בתל אביב, וכרגע חוץ מעיתונאים לא תמצאו פה עוד הרבה אנשים, כולם נמצאים בשטח. למעשה, תמר זנדברג בעצמה נמצאת כרגע בדרכה לכפר קאסם, והיא צריכה להגיע לשם ממש בדקות הקרובות. המטרה היא לצאת ולקרוא לציבור הערבי להשתתף, להצביע יותר ממה שהוא הצביע עד עכשיו. אחוזי ההצבעה הנמוכים במגזר הערבי משפיעים גם על מרץ, כך מספרים לנו כאן. דבר נוסף ששומעים אנשי מרץ סביב הקלפיות, זה שהרבה אנשים מירו את הקול שלהם מכל למרץ לכל כחול לבן. זו ככה תחושה שהם מספרים עליה פה. אז מרגישים שהמפלגה הזו בהכרח איבדה את הקולות שלה או לטובת כחול לבן או לטובת אי הצבעת מחאה במגזר הערבי. ותמר זנדברג נמצאת ממש עכשיו בדרכה לשם כדי לעודד את ציבור המצביעים לצאת להצביע מרץ, כי התרחיש הזה שמרץ לא תעבור את אחוז החסימה, שהיא לא תהיה חלק מהממשלה הבאה, הוא תרחיש הגיוני וסביר שיקרה. אנחנו נשאר כאן ונמתין להגעתם של חברי המפלגה. בהחלט שני. תודה רבה. ירון דקל פרשננו. נשאלת השאלה לגבי מפלגת העבודה בעיקר, האם אנחנו שופטים אותה לפי כוחה בכנסת האחרונה, או כוחה בתחילת הקמפיין מבחינת הסקרים, שהיא כן נכנסה למומנטום? קודם כל אנחנו מזהים שהכעס במפלגת העבודה ובמרץ הוא על בני גנץ וחבריו לצמרת, הוא אמיתי והוא כן, כיוון שההערכה שלהם הייתה שכחול לבן נולדה בין היתר כדי למשוך מצביעי ליכוד, שאולי יתייאשו מנתניהו ומאוכזבים ממנו, והם ירצו לעבור למפלגה אחרת. ופתאום הם גילו שקמפיין המפלגה הגדולה, שעליו הולכת כחול לבן וגם הליכוד, באמת פוגע משמעותית או עשוי, עלול לפגוע משמעותית גם במפלגת העבודה. אני חושב שכל מספר מעל 10 מנדטים ישמח את אנשי מפלגת העבודה, כל מספר מתחת יעציב אותה מאוד. אבל הכעס הזה שאנחנו מזהים גם במרץ וגם במפלגת העבודה, הוא 7 גדול בשס בימין החדש, אצל כחלון ואצל אביגדור ליברמן, על בנימין נתניהו. והכעס הזה, כל מי שיעבור את אחוז החסימה, את החשבונית יגישו בהרכבת הממשלה אם נתניהו ירכיב אותה, וכשמתרגמים כעס לפעולה פוליטית, זה להעלות את הדרישות, כך שלנתניהו יהיה מאוד מאוד קשה, כדי שגם הוא קצת יסבול. קשה, אבל בסוף... אם הוא מרכיב את הממשלה. בסוף, כולם רוצים להיות בממשלה ולא באופוזיציה, גילי. כן, איך יכול להיות שזה קורה, כן? שאנשים מעדיפים להיות בממשלה ולא באופוזיציה. כן, תראי, נתניהו עושה פה, הלך על 2 קלפים. שידור חוזר של 2 מערכות בחירות. הראשונה, המערכת הבחירות הקודמת, 2015, ליכודניקים שובו הביתה. זה ככל הנראה הצליח לו, בנט ושקד כנראה יודעים היטב את הסיבה מדוע הם צועקים הכי חזק הצילו. ויש עוד מערכת בחירות רלוונטית, וזו מערכת הבחירות של טראמפ. שם, בקמפיין האמריקני, התמקדו גם במי לא צריך לצאת להצביע.
נגיד אוכלוסייה השחורה שטראמפ התמקד בה והיו הרבה טענות לגבי המעורבות של טראמפ בנושא הזה, וזה בדיוק מה שנתניהו עשה. זה התחיל עוד אז בעצם עם הערבים נוערים, פשוט כנראה היה בשעה מאוחרת מדי, להערכתי חלק מהסיבה שהמצלמות יצאו כל כך מהר, בצורה כל כך ברורה ושקופה, נועדה כדי להוטט גם לציבור הערבי, אין לכם בשביל מה להצביע. בואי, ואם... אני זכר שהערבים נעים לצורתם בקמפיין הזה, זה היה מה שפתח את מערכת הבחירות הזאת, לא מה שסיים אותה. לחלוטין, וזה גם... מי ירכיב קואליציה עם הערבים? אף אחד. זה היה שזור בכל מערכת הבחירות האלו, ופה נתניהו ככל הנראה הצליח פעמיים, גם שהליכודניקים שבו הביתה, וגם שהערבים לא יצאו להצביע. תודה רבה, גילי. ועוד על מה שקורה בגוש הימין כלפי נתניהו, על כל הלחץ הבאמת מאוד מאוד קשה שיש, ועל המצב הכמעט כנראה בלתי אפשרי של המפלגה של בנט ושקד בכתבה של יואב זהבי. אני חייב להיות גלוי עמכם. אנחנו במצב חירום. בשעה 4 שיעור מצביע השמאל עמד על 61%, ושיעור מצביע הליכוד רק על 42%. ככל שחלפו השעות ביום הבוחר ושיעור ההצבעה נותר נמוך, שידרו מפלגות הימין והחרדים אותות מצוקה. שס חלשה. חלילה וחס, מה יקרה אם שס תהיה חלשה? מי ימשיך את מפעלו של מרן? מנתוני ההצבעה האמיתיים שאני מקבל עכשיו מהקלפיות, המציאות מאוד מאוד מורכבת. לאחר שראש הממשלה נתניהו ביטל אירוע בחירות באשדוד כדי לכנס דיון חירום, החלו מפלגות הימין להוציא בזו אחר זו הודעות גוואלד. אז זה ברור לחלוטין שההצבעה באחוז נמוך הוא דבר נורא והיום. בין הטענות על אחוזי הצבעה נמוכים ושתיית מנדטים מצד הליכוד, ניטש דוק רב סוער בין הימין החדש לאיחוד מפלגות הימין, ולא רק בשל הסרטון של בנט מהבחירות הקודמות. קמפיין הגוואלד של נתניהו ושל איחוד מפלגות הימין עובד. אני מבקשת מכם, אנחנו נקלעים לאזור מסוכן. בתגובה לדברים האלה של השרה אילת שקד, יצא נגדה חברה למפלגה לשעבר והמתחרה בהווה בצלאל סמוטריץ'. אילת, את לא מתביישת? תסתכלי לי בעיניים. את הרי יודעת מצוין שהשיחות הבעולות האלה שאת מוציאה עכשיו הן פשוט לא אמת. את יודעת מצוין שאתם עכשיו בשביל המנדט השביעי או השמיני הולכים לחסל את הציונות הדתית. יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, הקדים את רוב חבריו בימין והחל לשדר מצוקה כבר בשעות הבוקר. כן, ראש הממשלה עושה הכל על מנת להחליש מפלגות הימין אמיתיות וגם להחליש אותם במסע ומתן קואליציוני. שר האוצר משה כחלון לא התייחס לקמפיין הגוואלד של הליכוד לפני המצלמות, אך אחר הצהריים גם הוא התחנן באוזני הבוחרים. צאו להצביע. צאו להצביע, תביאו את החברים ואת המשפחות, אל תוותרו על אף קול. קול קול חשוב, קול קול יכול להכריע. אז האם עשו נכון בימין כשהתפצלו לכמה מפלגות, או שאולי זה יהיה באוכריהן? התשובות, ככל הנראה, כבר הלילה. ועכשיו אנחנו עוברים באמת למפלגות הימניות המתנדנדות וקצת פחות מתנדנדות, אבל עדיין במצב לא פשוט. שלי טפיירו בייחוד מפלגות הימין ורום ליאור בימין החדש. תחילה אלייך, שלי. כן, אז כאן במטה ייחוד מפלגות הימין נמצאים בלחץ גדול בשעתיים האחרונות. חשוב להדגיש שהמפלגה הזו רצה לראשונה במתכונתה הנוכחית, שכוללת ייחוד גם של הבית היהודי, גם של הבית הלאומי וגם של עוצמה לישראל. הם מדברים בשעות האחרונות על אחוזי הצבעה לכאורה נמוכים במעוזים של הציונות הדתית, קרי ביישובי יהודה ושומרון וגם בבנימין. ראינו גם את נפתלי בנט וגם את הילד שקד, שככה הם מנסים להאיץ במצביעים הפוטנציאליים שלהם, וכאן בייחוד מאוד מאוד לוקחים את זה ברצינות, גם הם מנסים להאיץ את מעט המצביעים שטרם הצביעו להגיע לקלפיות. לא מזמן פרסם איתמר בן גביר סרטון מקברו של הבבא סאלי בדרום, שבו הוא טוען שלכאורה יש ביניהם סקרים כאלה ואחרים שמדברים על פער של חלצי מנדט בין שישה מנדטים לשבעה מנדטים, וקורא למצביעים של הציונות הדתית להגיע לקלפיות גם בשעה הקרובה. אנחנו יכולים לומר שלקראת המדגם גם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' וגם רפי פרץ יגיעו לכאן. הם ספונים במלון שלהם בשעת המדגם, ודחו בזמן קצר בחצי שעה את האירוע שאמור להתחיל להתרחש כאן בעשר וחצי במטה המפלגה. תודה רבה, שלי. רום ליאור, אנחנו איתך.
כן, אז אולי אתם יכולים לראות מאחוריי את האולם הזה במטה של בנט ושקד. נכון לעכשיו ריק מפעילים לחלוטין, והסיבה לכך היא שכולם עדיין בשטח. לחץ מאוד גדול מאחוזי ההצבעה ומהנתונים שמתקבלים במפלגה, ולכן כולם עדיין מנסים להביא מצביעים אל הקלפיות. במקור גם השר בנט וגם השרה שקד אמורים היו לצפות במדגמים בשעה 10 בבתיהם, אבל התוכנית הזאת בוטלה. השר בנט נמצא כאן עכשיו, מקיים רצף שיחות טלפוניות עם מצביעים אפשריים. גם השרה שקד נמצאת עכשיו בסבב קלפיות אחרון, עוד ניסיון להביא מצביעים. ובעשר, אחרי שיינתנו תוצאות המדגמים, הם יגיעו לכאן למפגש עם הפעילים. כאשר נכון לעכשיו החשש הגדול הוא לא בהכרח מלא לעבור את אחוז החסימה, אבל שכן תוצאות האמת ייתנו לימין החדש 4 מנדטים, אולי 5. אלו כמובן תוצאות שבימין החדש מאוד חוששים מהן, והלחץ כאן בהחלט גדול. בהחלט, רום, תודה רבה. עכשיו אנחנו נעבור למטה שיכול להיות מאושר יותר ובטוח יותר בעצמו, כך לפחות לפי הסקרים, מטה מפלגת זהות, משה פייגלין, אתן נמצאות שם מיכל רשף וכרמל דנגור. כן, ערב טוב דוריה. אז מאחוריי ככה מתחילים להתארגן, לאט לאט לטפטף לכאן הפעילים, אבל כפי שאפשר לראות האולם עדיין ריק. משה פייגלין עצמו ונבחרתו כבר נמצאים כאן, בשעה 10 הם יצפו במדגם בחדר בקומה כאן למעלה, לאחר מכן הם ירדו למטה לכאן. ואם יש מילה אחת שלא שומעים כאן, בניגוד ליתר המפלגות, כרמל, גוואלד. נכון, כאן בזהות, בניגוד לרוב המפלגות, גדולות כקטנות, דווקא לא מודאגים מאחוזי ההצבעה הנמוכים. אומרים לנו כאן, קולות החיילים, אחוזי ההצבעה הגבוהים בצהל, יעבדו לטובתנו, משום שחלק לא מבוטל ממצביעי זהות הם חיילים. שואפים כאן גם כמובן לעבור את אחוז החסימה, אבל מעבר לכך, להיות הפתעת הבחירות, להגיע ל5-6 מנדטים, מפלגה שעד לפני כמה שבועות חשבנו שהיא נישתית לגמרי ולא נראה אותה בכלל על המפה. עכשיו נראה את כתבתנו יפעת גליק התלוותה לאורך היום למשה פייגלין. הנה הכתבה שהיא הכינה. כתבת ככה: למה יותר ממחצית, כן, זה הקמפיין שלך, למה יותר ממחצית מהוצאות הביטוח הלאומי מופנות למגזר האחראי לרוב מקרי הרצח, התמונות הקטלניות, גנבות הרכב, הגנבות החקלאיות והבנייה הבלתי חוקית? זה אתה כתבת, נכון? אתה חתום על זה. נכון. משה פייגלין. זה לאור נתונים. משה פייגלין, האם אתה גזען? לא, אני לא גזען, אני אומר כאן עובדות. מי שמאמין לפייגלין לא מפחד. תהיה פחדור. הילדים, הילדים. היי, הצבעתן? כן? בחירות? כמו כל מאמי לאומי, הוא התייצב היום לסיבוב סלפי במרכז תל אביב. שלום. אפשר סלפי? אפשר לך בית התינוק? בטח. חבל על הזמן. אתם מכירים את הסצנה של צ'רלי צ'פלין מהדיקטטור הגדול? חייבת להגיד לך, אני רצה אחריך כבר חצי שעה, הרגליים שלי הרגו אותי. הרגו אותך. מה זה? תהילים. אתה קורא? בטח. דווקא היה כמה פרקים עוד יפים בבוקר. כן? מה, איזה... תן איזה משהו. תן משהו? הנה, דווקא לאפר נפשי, חייני כדבריך. כן. אני רואה שהיא מקל, אם אתה עושה לי כזה... שמור אותי, צנוע וענב. כן, זה מה שאתה... אבל תן להם מעצומת לב, תחת. נכון? אני אוהב כשמקשיבים לי, זה כן. את ה6-7 מנדטים שלך, גנץ מציע לך, שר האוצר או שר הבריאות או שר החינוך, אתה הולך איתו? אתה שומע מה נתניהו מציע. זה בית המקדש. כן. מי שיציע לך יותר, אתה... לגמרי כך. לגמרי כך. הגושים... אני אמרתי שגוש הימין מעניין את הסבתא שלי, ואני אגלה לך סוד. גם גוש השמאל מעניין את הסבתא שלי. בוא, תכלס גנבת מנדט מהשמאל על הקנאביס. עוד הוא מדבר, ואלה באים. אני חושב שאם הוא לא היה, כנראה שלא הייתי מצביע הבחירות האלו, אבל ממש שמחתי להפיל זין בקלפי. תכירו את יעקב ונועה. כמו רוב התומכים החדשים של פייגלין, גם הם צעירים בשנות ה-20. חונקים אותנו, אנחנו נחנקנו כבר. באמת נחנקנו כבר. בן אדם רוצה להיות בחופש שלו, עובד,
הכי הרבה שעות במערב, ולא רק זה, הוא מרוויח גם הכי פחות. ובא לו פשוט השחטה שלו, כי הוא בן אדם אחראי ובוגר, ומבחינתו זה מה שיעשה לו טוב. וירגיע אותו, ויעשה לו סבבה. התומכים שותים בשקיקה גם את ההצעה של מי שכונה הפתעת הבחירות למעין טרנספר. פייגלין קורא לזה הצעה לנסיגה מכובדת. אני בעד הערבים, אני אגיד לך מה, אני בעד זכויות האדם. הוא היחיד שמחפש לפתור את הבעיה ולתת להם זכויות. אבל איך זכויות אדם? איך זכויות אדם? הוא רוצה שהם ילכו. תקשיבי, אני הכרתי ערבי שהיה זורק אבנים ביהודה ושומרון, בחור בגילי. הוא עבד איתי בדוקטור שקשוקה בשחור. ואז הבנתי שעד שלא ניקח עליהם אחריות, עד שלא ניתן להם מה שמגיע להם, הם ישיכו לסנוח אותנו. גם בכל הקשור לזכויות הלהט"בים, לא בטוח שזהות מתחברת כל כך להכרה ממלכתית. שלום. שלום. בדיוק אני. מה שלומך? שלומך. פנייה בלשון נקבה. סליחה, מה שלומך? אז למה אתה בעצם טוען שאתה רוצה להפרידת ממדינה אם אתה בעד בניית בית מקדש שלישי? אני חולם על בניית בית מקדש שלישי. אבל אל תדאגי, אני לא הולך לבנות לך אותו בלילה ותקום לי ויהיה לך פה בטעות בית מקדש. תגיד רגע, אז למה בעצם אתם צריכים מאבטחים פרטיים? כי אני מאוים. אבל אם היית מאוים... פיזרו לי כדורי רובה מול הבית. ואיימו עליי ברצח בעיתון הארץ. ברצח ממש. אז השב"כ לא מתערב פה? אנחנו מאמינים בשוק הפרטי, את יודעת. תתחילי להתרגל לפוליטיקה החדשה של זהות. מה זה הפוליטיקה החדשה? הפוליטיקה החדשה זה שאומרים... זה מיתוג של פוליטיקה חדשה. מה שראית את התמונה הזאת? מה זה? תלכות הרואים מהרמאס. נפתלי בנט מצלם אליך סרטון נגטיבי כשבצד מבצבץ המצע שלך במשרד שלו. ופייגלין, הוא המשיך לצחוק כל הדרך. במטה שלו מדברים עכשיו על מספר מנדטים דו-ספרתי. לא פחות. חוזרים לכם קלמן ואסף במטה הליכוד. בפעם האחרונה שדיברנו הייתה שם שממה, אם התגלו סימני חיים. לאט לאט, נכון? קלמן מאחורינו כאן, לאט לאט מתחיל להתמלא. סימני חיים. סימני חיים. עדיין בעיקר, עדיין בעיקר עיתונים, אבל פגשתי כאן כמה פעילים קודם בכניסה שהיו מתרדים מזה שדוחים מ-10 ל-11, אומרים מה, הגענו ב-10? באמת דוחים הכל ל-11? חלקם אוכלים את הקמפיין הצילו הזה של נתניהו, חלקם באו לפה כי הם יודעים שזה כבר סיפור מוכר מהפעם הקודמת. זאב זאב, זאב ז'בוטינסקי, זאב זאב כבר לא נבהלים מכל דבר. בוא נשמע מקרקובסקי. אנחנו כל הזמן נמצאים תחת הרושם שהקרב הוא קרב רק בצמרת. זאת אומרת שזה בעצם הקרב המרכזי. מי יהיה המפלגה הגדולה ביותר, ובדרך בעצם פוגעים במפלגות הקטנות. ואני רוצה לציין את הדבר שהוא מאוד חשוב, הזכרנו אותו מעט מאוד במהלך קמפיין הבחירות. בסקרים עברו 15 מפלגות פחות או יותר את אחוז החסימה. בין 12 ל-15 מפלגות עברו את אחוז החסימה על פי הסקרים שאנחנו פרסמנו לכל אורך התקופה. חלקן לא תעבורנו. אבל לפי מה שאנחנו יכולים להעריך כבר, לא על פי שמועות שאנחנו שומעים, על פי ניסיוננו, בבחירות הקודמות, 3.25% היה אחוז החסימה, ורק 10 מפלגות עברו את אחוז החסימה. סביר להניח שהמספר יהיה קרוב ל-10, זה יכול להיות 9, זה יכול להיות 11. ואז מפלגה אחת מהמפלגות המדוברות, הן מימין והן משמאל, שאנחנו מדברים עליהן בשבועות האחרונים, לא עוברת, זה משנה את תמונת הגושים דרמטית. חד משמעית, אני לוקח בחשבון, נגיד, מפלגה כמו בלד, שלא נמצאת, שנמצאת על גבול אחוז החסימה, על פי כל הסקרים. רעם בלד. רעם בלד. אם היא לא עוברת את אחוז החסימה, זה באופן יחסי מתחלק, ואז מחנה הימין הרבה יותר גדול. הסיכוי להרכיב ממשלה מבחינתו של בני גנץ פוחת פלאים. לא בגלל שרעם בלד תמליץ עליו אצל הנשיא, כן. אלא משום שהחלוקה היחסית תגדל הרבה יותר. אוקיי. עוברים עכשיו למשה שטיינמץ, כתבנו, שנמצא מחוץ לבית ראש הממשלה בירושלים. משה, שלום. שלום לכם, כן, שקט כאן. שקט כאן, ראש הממשלה מגיע לכאן אחרי צהריים, אחרי שהוא מבטל כנס בחירות באשדוד, וגם מודיע על דחייה של אירוע של הליכוד בהיכל שלמה בתל אביב, אבל צריך לקחת בערבון מוגבל את שתי ההודעות האלו, כמו גם את הנסיעה לכאן שמוגדרת על ידי אנשי ליכוד כשיירת חירום, בגלל שגם במערכת הבחירות הקודמת ראינו את ראש הממשלה מבטל אירועים במהלך היום. זה מן הסתם חלק מקמפיין הגוואלד. אם אין לנו במערכת הבחירות הזו את הערבים נוערים לקלפיות, אנחנו רואים את השמאלנים נוערים ומסרים שיוצאים מראש הממשלה
במהלך שעות אחר הצהריים על כך שאחוזי ההצבעה בקרב השמאל גבוהים בכ-20 אחוזים מאשר בקרב תומכי הליכוד. לא ברור בדיוק על בסיס מה הנתונים האלו והאם יש להם בכלל איזשהו ביסוס מדעי או ביסוס סטטיסטי. כך או כך, ראש הממשלה כבר כמה שעות כאן במעונו הרשמי ברחוב בלפור בירושלים עם צוות יועציו הקרובים מסוגרים כאן כמו שהם היו במהלך הימים האחרונים, קיימו כאן לא מעט ישיבות. זה קורה גם הערב. את מדגמי הטלוויזיה, ממה שאנחנו מבינים, ראש הממשלה גם כן יראה כאן, ובמידה והמדגמים יאירו לו פנים, נראה אותו נוסע אל מטה הליכוד, מכאן מרחוב בלפור, חזרה אלייך דוריה. תודה רבה, משה. אז בוא באמת נדבר קצת על המדגמים, האם יאירו לראש הממשלה פנים. אצלנו הם יאירו את חומות העיר העתיקה בירושלים. שעה ושמונה דקות למדגם, בעשר בדיוק. נביא את תוצאות המדגם של כאן 11. אז איך בדיוק זה עובד? לאן מתנקזים הנתונים? רום ליאור, על מאחורי הקלעים של המדגם. בהצלחה לעם ישראל. בזמן שאנחנו הצבענו ברחבי הארץ, אל המקום הזה הגיעו הנתונים שלהם כולם מחכים. זה חדר המצב שלנו לכל קלפיות המדגם, 60 קלפיות המדגם שלנו. יש פה אנשים מחברת קנטה שמנתחים את התוצאות, שמפקחים על תהליך הסקירה, שפותרים בעיות במקום. כולם מחוברים דרך אגב, כל הבדיקה שביקשנו, 60 קלפיות מחוברות. בשעות האחרונות נאספו אלפי קולות מ-60 קלפיות המדגם. קלפיות שאמורות לצייר תמונת מצב קרובה ככל האפשר, לתוצאות האמת שיגיעו רק בהמשך הלילה. זה המדגם. מה שהצבעת בקלפי האמת, את צריכה להצביע פה. אני מבקש מכולם מקסימום ריכוז. אנחנו נכנסים לשלב המכריע היום. מארבע וחצי אחר הצהריים החלה בחדר הזה הספירה. אז רגע, יש שיפור, דודי, אין כבר אף אחד מתחת ל-40%. אחת לחמש שעות נפתחו קלפיות המדגם ונספרו הקולות שנאספו עד אז בכל רחבי הארץ. זה הפליא אותי שביסוד המעלה שמו מדגם. זאת אומרת שאנחנו ישוב, אמנם בפריפריה, אבל נחשב. אנחנו צריכים עכשיו בקטע של הספירה לזהות איפה יש לנו חוליות חלשות ואיפה חזקות. החוליות החלשות, נרשום, נסמן, ואז אנחנו יודעים שבהם אנחנו צריכים טיפול מיוחד לקראת הספירה הקובעת. החשש העיקרי באשר למדגם הוא שכמו בבחירות הקודמות, הסטייה מתוצאות האמת תהיה משמעותית. המדגם הוא נותן איזשהו כיוון, אבל למחרת תמיד מגלים שיש קצת הבדלים בין המדגם לתוצאות האמיתיות. מהסיבה הזאת בדיוק, הנתונים כאן ובשטח נבדקים שוב ושוב. הסוד הצלחה שלנו זה דיוק בפרטים קטנים. כשהפעם כל טעות קטנה במפלגה הקרובה לאחוז החסימה, עלולה לשנות לחלוטין את פני המדגם. כל מעבר או אי מעבר של מפלגה כזאת מאוד יכולה לשנות את התוצאות, ולכן יש סיכון בהחלט בסוג הזה של מדגם בבחירות כאלה, בחירות קשות מאוד. אבל בסופו של דבר, למרות כל הקושי, תוצאות יהיו. בעשר בדיוק נביא את תוצאות המדגם של כאן 11, שיוצגו על רקע חומות העיר העתיקה בירושלים. כן, זה בשידור ישיר חומות העיר העתיקה. אנחנו שעה ושש דקות למדגם, כמו עברתי. כן, אנחנו נמצאים בסיטואציה שככל הנראה חלק מהתוצאות גם של המדגם, גם אפילו התוצאות של קלפיות המדגם שיהיו בשעה יותר מאוחרת אחת, יהיו גבוליות מאוד עבור מפלגות מסוימות, וזה מוכסוי מאוד להכריע את הקו. מפלגות הקטנות. נכון, משני הצדדים. מכיוון שאם בלד עוברת לא עוברת, זה משנה את תמונת הגושים. אם ליברמן עובר לא עובר, זה משנה את תמונת הגושים. נדמה לי שקמפיין הגוואלד של נתניהו עסוק יותר, כמו שירון ציין בתחילה, למי מבין השניים יהיה מספר מנדטים יותר גדול. זה עשוי להשפיע על החלטה למי תינתן הזכות להרכיב קואליציה. אבל לגבי תמונת הגושים, זה קודם כל קשור לשתיים, שלוש, אולי ארבע מפלגות, בלד, אביגדור ליברמן, אורלי לוי, אולי גם חדש, שהן יכריעו את הקף לגבי מי ראש הממשלה הבא. רק נגיד שבזמן שאתם מדברים על הנושאים ברומו של, אנחנו רואים תמונות ברומו של מי הרחפן, חומות העיר העתיקה, תמונות נהדרות. יש לנו את הנוף הכי יפה, אני מרשה לעצמי לקבוע. בהחלטיות. אני רוצה לומר מילה אחת על המדגם. לפני ארבע שנים המדגמים הראו תוצאה אחת, ותוצאות הבחירות היו שונות. צריך לומר על זה מילה. ושאלנו קודם את דודי חסיד,
אבל לא שונות משנות את התמונה. זה היה מאוד צמוד מחנה ציוני, זה היה 27-26, והתעוררנו בבוקר עם 30-24, ששלח את ציפי לבני ואת בוז'י הרצוג לאופוזיציה לארבע שנים, אז צריך לומר על זה מילה. נכון, היה לילה שכל רבע שעה נוסף מנדט לליכוד. נכון, אז אנחנו שאלנו את דודי חסיד על הניטרול של הבעיה שהייתה לפני ארבע שנים, לדבריו הבעיה נוטרלה, אבל מה שאנחנו צריכים לשים לב אחרי המדגם, ותוצאות האמת של קלפיות המדגם. 60 הקלפיות שאנחנו דוגמים, כשיגיעו תוצאות האמת, אבל הבעיה שלפני ארבע שנים הייתה נוטרלה לדברה, וזה דבר חשוב. מאוד חשוב. אנחנו שעה לפני המדגם. טוב, תזכרת. קשה לדגום את הדברים האלה היום, כשיש לנו באמת ארבע או חמש מפלגות מתנדנדות, שכל רבע אחוז עלו להכריע את הגורל שלהן. נכון. מה שכן ילמד המדגם הזה הוא ששילוב ידיים של מפלגות לעומת הפרדה, הליכה בנפרד באופן עצמאי, לא תמיד מצליח. זאת אומרת, השיטה הזאת של ללכת בנפרד, הפעם כנראה לא תוכיח את עצמה. בעבר אמרו כולם, בואו נלך ביחד, נקבל יותר קולות. הערבים כנראה ישלמו מחיר על ההחלטה השגויה הזאת במערכת הבחירות. גילי. כן, אני רוצה להגיד ולצפות לכך שנתייחס לעוד נתון, שאומנם אין לו משמעות פוליטית רבה, אבל בעיניי הוא משקף את האסנס, את המהות של הבחירות האלה. אנחנו בבחירות על כן נתניהו, לא נתניהו. ולמרות שאין באמת משמעות פוליטית למי תהיה המפלגה הגדולה, אם באמת חצי מהמפלגות יתרסקו, אם לא יהיה גוש לבני גנץ, במקרה שהמפלגות הערביות לא עוברות, אבל אם יהיה פער משמעותי בין כחול לבן לבין הליכוד, או להפך, אם יהיה פער משמעותי בין הליכוד לבין כחול לבן, זה במידה רבה יסרטט יותר משלושה מנדטים בעיניי הוא משמעותי מספיק. כן, ארבעה זה מספיק, לא... אפילו שלושה. זה לדעתי יאמר משהו לציבור הישראלי, שאומר לנתניהו, יסמן לו משהו, או להפך, יסמן אולי לבני גנץ, נתניהו ממש בסדר. תודה, חברים. ב-2015 סרטון הערבים נעים בהמוניהם לקלפי הוא שעורר סערה. ב-2019 הליכוד ביקש ביום האחרון להטריד את שלוות הבוחרים הפוטנציאליים באמצעות הקלטה של אופר שלח ואמיר פרץ, שבה הם נשמעים מדברים על הסכם לכאורה שסגרו עם המפלגות הערביות. בכחול לבן טוענים מדובר בהזנת סתר. הכתבה של ויקו אטואן. פשוט חייבים לשמוע את ההקלטה הזאת לפני כמה ימים. זה היה צפוי. הנשק של הרגע האחרון שוב נשלף, נשק יום הדין, או במקרה שלנו, יום הבוחר. הפעם הליכוד מפרסם הקלטה שבה נשמעים אופר שלח ואמיר פרץ. רוקמים לכאורה דיל סודי עם המפלגות הערביות. דיל שיביא להפלתו של בנימין נתניהו. אסור להביא עלינו את האסון הזה. כמו ב-2015, גם הפעם אלו הם הערבים, שאז, כזכור, נערו בהמוניהם לקלפיות. שלטון הימין בסכנה. המצביעים הערבים מגיעים בכמויות אדירות לקלפי. עמותות השמאל מביאות אותם באוטובוסים. מה שהצליח הוא בגדול ב-2015, למה שלא יצליח גם ב-2019? הם עובדים על זה במרץ, עם מרץ. אז אתם רוצים למנוע את זה, יש רק דרך אחת, להצביע מחד, כי רק ליכוד גדול ימנע את הדיל הזה לממשלת שמאל. צאו להצביע, למנוע הקמת ממשלת שמאל. אופר שלח הגיב לסרטון שהפיץ הליכוד בציוץ בחשבון הטוויטר שלו. ביבי הנואש מפיץ שקרים מבושלים משאריות של הקלטות סתר, כולל של שיחות שלי. אין שום דילים סודיים, אין שום קונספירציה, יש רק ביבי שיודע שרק בדרכי מרמה יוכל להיחס בשלטון. היום נעיף את השקרן. אתם לא מאמינים מה הגיע לידיי לפני כמה דקות. המגמה נמשכה גם בשעות הצהריים. הליכוד הפיץ לכתבים את המנשר הזה של כחול לבן בשפה הערבית. לטענת הליכוד, המנשר קורא לשוהים בלתי חוקיים לפעול אצל קרובי משפחתם בעלי זכות הצבעה בישראל, להצביע לכחול לבן. בני גנץ עצמו, שחתום על הכרוז, אומר להם, תוציאו להצביע את בני המשפחות שלכם שיש להם זכות הצבעה, תוציאו להצביע את החברים שלכם, ואנחנו נדאג לשנות את זה. רק שמתרגום המנשר עולה שאין באמת פנייה לשוהים בלתי חוקיים, אלא לערביי ישראל שיועדדו את קרובי משפחתם מהצפון והדרום לצאת להצביע.
517. זו כבר מערכת בחירות שנייה שבנימין נתניהו והליכוד מדרבנים את הבוחרים שלהם לצאת להצביע. רק שהם עושים זאת על גבם של ערביי ישראל, שביום הבחירות שוב מגיע לשיא מסע הדה-לגיטימציה נגדם. רומי נוימן ודובי גילר במטה כחול לבן חוזרים אליכם. מה העניינים אצלכם? שלום דוריה. ובכן, כאן בעיקר עיתונאים, אגב עיתונאים מכל העולם שמגיעים, גם מסין, אוסטרליה, CNN, כמובן כל סוכנויות הידיעות הגדולות כאן, הם לא יודעים מה לדווח החוצה, מאוד מאוד מבולבלים, אומרים להם בעולם, רגע, אולי יש פה סיכוי לשינוי, וכאן העיתונאים מסביב הישראלים מתחילים לרמוז להם שאולי זה לא יהיה כמו שאמרו להם בחול. דובי, חדשות שלך? כן, אני לא יודע איך מתרגים גוואלד לסינית. מיידי, אולי זו המילה שהם הכי יבינו. משדרים כאן בכחול לבן דאגה גדולה, שלא לומר פאניקה, כל מיני סרטונים שעכשיו רצים ברשתות של בחירי כחול לבן. אני חושבת שמשפת הגוף של בוגי יעלון, נגיד בסרטון שראיתי, וגם של יאיר לפיד, אפשר להבין את המתח הגדול שלהם. סרטונים יותר משונים אחד מהשני. יאיר לפיד, אני יכול רק להמחיש את הסרטון שלו, הוא אומר בסרטון, אני מרים טלפון, מוריד טלפון, מוריד טלפון, כאילו הוא מרים משקולות. משהו כזה, כן. וזה ניסיון לשכנע את הבוחרים. הם מבינים כאן במפלגה שהם צריכים כאן פער, שאם זה הולך לטקו, שנתניהו מוביל אפילו במנדט אחד, או אפילו גם אם גנץ לא מוביל, אני לא יודע מה לנקוף במספר המדויק, הם מבינים שהימין נצח שראש הממשלה הובאו נתניהו, ובניגוד לשנים קודמות, למערכות קודמות של בחירות, שהיה ברור בעשר, בשעה של המדגמים, היה ברור מי ראש הממשלה הבא, בכלל לא בטוח שזאת תהיה תמונה הערב בעשר. עוד דבר, וזה הסיפור במגזר הערבי. כלומר, אם אכן מפלגה אחת, ואולי גם שתי מפלגות ערביות לא עוברות, זה אומר שפה יכולים רק לקוות שגם בצד השני, בימין, יש מפלגה שתיים אולי יותר שלא עוברות, כן. ומהתסריט הזה רצו מאוד להימנע כאן. טוב, אז הקלפיות פתוחות עוד שעה, אבל מה עשו כל אותם אנשים שבחרו שלא להגיע לקלפי היום, או בוא נגיד במילים אחרות, אלה שבחרו כבר ים, על זאת ועוד בכתבה של רובי אמרשלג. מדן ועד אילת. עם ישראל בחר היום בגדול ויצא בהמונה ולחיק הטבע. אין כמו הטבע שלנו היום עכשיו אחרי שהנחלים והאגמים מלאים. אין דבר כזה. בעוד שבפסגת החרמון ניצלו המטיילים ימים אחרונים של קרירות. כיף פה, יש הרבה סלג, הרבה דברים לעשות ומיד אחר כך הולכים להצביע. בחמת גדר התבשלו בחום המרחצאות. מחלטים כבר? תחילה ראשונה זה חמת גדר. זה חמת גדר, אחרי הכיף, אנחנו הולכים למלא את החובה האזרחית שלנו. 4 שעות לאחר פתיחת הקלפיות, המספרים הצביעו על מגמה ברורה. 80,000 איש יצאו אל אתרי רשות הטבע והגנים. בלי ימין, בלי שמאל, שמורי הטבע הן עצוקים לפני הכל. כן, לפחות קמפיין אחד הצליח בענק. זה אנחנו, פארק הבשור. המטיילים הצביעו פה אחד ירוק, הטבע הירוק. אמרנו לנצל את יום הבחירות, ראינו שאין פקקים, אז בספונטני. ומתי מצביעים? אני הצבעתי כבר, בעלי כנראה שבערב. הצבעתם? עדיין לא. עכשיו אנחנו הולכים, נוסעים. אני רואה שבחרתם, אבל בכל מקרה. רגע, תמה הטלוויזיה. כמה שמורות נסגרו בשל עומס המבקרים. לא, מה, בחרתם? בחרנו בשם הבוקר ויצאנו את העיר. לא, עכשיו בחרתם איזה מסלול לקחת? בחרנו או מרכז או שמאלה. וכשאומרים טבע זה גם קניון, טוב, לא בדיוק כזה בין הערים, אלא כזה של חנויות. העסקים ברחבי הארץ יצאו במבצעים חסרי תקדים, מה שהוביל לקרב בין השופינג לחיק הטבע. אנחנו שמחים לראות שיום הבוחר משפיע גם על חגיגת קניות. אבל המנצח הגדול של היום הזה הוא ללא ספק חוף הים. אלפים ניצלו את השמש החמימה ואת יום החופשה לבילוי קיצי. אחלה יום לים, יצא לנו מזג האוויר פגז, הולכים לעשות על האש כמובן, ואחרי זה לבחור. היום שני קמתי ברבע לשש, אכלתי, שתיתי, הלכתי להצביע ולקחתי רכבת חינם, אז באתי לפה. אפשר להנות כל היום, הצבעה זה בדיוק 3 דקות. ובעוד שהיה מי שבחר לטוס מכאן דווקא היום, היה מי שחזר וזכה לעידוד משמיים. אנו קוראים לכולכם, צאו לממש את זכותכם הדמוקרטית ולהצביע, מאחלים לכם חג בחירות שמח.
חג בחירות שמח, ואלמלא היינו בבחירות על הנושא הבא, היינו מדברים כנראה הרבה הרבה יותר. שביתת הרעב של האסירים הביטחוניים, שנכנסה היום ליומה השני, נורית יוחנן, ואת מדווחת לנו שיש כבר גורם מתווך כדי להפסיק את זה. נכון, אז באמת גורמים בחמאס שמקורבים לאסירים אומרים לנו שלא פחות מהמודיעין המצרי, אותו גורם שאנחנו מכירים מההבנות בין ישראל לחמאס, נכנס גם הוא כדי לסייע, כדי להרגיע את העניינים. גורם בחמאס שמדבר איתנו היום אומר לנו, בעצם לא מדובר פה באיזשהו מישהו שמדבר ישירות עם האסירים, אלא המודיעין המצרי בעצם מדבר עם הדרג המדיני והביטחוני בישראל כדי לסייע, לנסות להרגיע את העניינים. ולפי אותו גורם, באמת כניסה של המצרים תעזור ככה להגיע אולי לאיזושהי פשרה, לסיים את הסיפור הזה. נזכיר, אנחנו כבר ביום השני של השביתה, 350 אסירים שובתי רעב בהנהגת חמאס, ובנימה אקטואלית, אם השביתה הזו תימשך גם בימים הקרובים, זה עוד משהו שיחכה לפתחה של הכנסת הבאה ושל מי שכמובן ירכיב את הממשלה. ותטריד מאוד את ראש הממשלה הבא, יהיה אשר יהיה. תודה רבה, נורית. חוזרים לכם קלמן, אסף, יואב, מטה הליכוד. אנחנו איתכם. כן, אז כאן במטה הליכוד ההתפתחויות הן שהתחילה מוזיקה. אולי זה מבשר על כך שעניינים מתחילים להתחמם, אולי יגיעו פעילים, אולי יגיעו פאקים. שינוי זה דבר יפה. כן. יואב קרקובסקי, מה אנחנו יודעים לספר לנו עכשיו? תראה, אנחנו כל הערב הזה עוסקים באחוזי ההצבעה. אבל בעוד כמה? זה עוד 54 דקות, אנחנו נפסיק לדבר על אחוזי ההצבעה, נתחיל לנתח את הוצאות המדגם. וזה כבר משהו אחר. אבל את אחוזי ההצבעה באמת אנחנו נדע סביב 11 בלילה, כי ההצבעה הרי לא באמת מסתיימת ב-10, היא מסתיימת לקראת רבע ל-11, ורק אז מתחילים לסכום את כל המספרים, ואז נדע באמת את אחוזי ההצבעה ולהתחיל לעשות השוואות מהפעם הקודמת. וזה עניין קריטי. כלומר, כמו בסופרמרקט, סוגרים את הדלתות ב-10, מי שבפנים עוד יכול ללכת לקופה. חד משמעית, ולדבר הזה יש השפעה, כי אנחנו ראינו באמת בפעם הקודמת קפיצה מאוד גדולה ברגעים האחרונים, ונוכח מזג האוויר באמת מדהים, באמת אולי הרבה אנשים מגיעים להצביע בשעה מאוחרת יותר. אבל עד, לא, אבל ב-10 סוגרים את הדלתות. אנשים לא יגידו, שמענו שקרקובסקי אמר בטלוויזיה שאפשר גם ב-10:30. לא, ב-10 נגמר. ב-10 נגמר, מי שרק בפנים. זאת אומרת, נא להקדים להגיע, ב-9:59-58 שניות עוד אפשר. לא אחרי זה. מעבר לזה, אני חושב שהמבחן הגדול ביותר יתחיל בעצם בשעה 10. מבחנם של מי שהבטיחו הבטחות, ועכשיו אנחנו נצטרך לראות אותם גם עומדים בהם מצד אחד. מצד שני, מחר הוא יום מבחן אפילו עוד יותר גדול. היום אנחנו מדברים על תוצאות הבחירות, מחר נתחיל לדבר גם על ההדלפות מתוך תיקי 1,000, 2,000, 4,000 שיופשרו, והחומרים מתוכם יועברו לחולה. כי אז היועמ"ש מעביר את החומר לעורכי הדין המעורבים בתיק הזה. יפה מאוד. כי המחר הזה עוד רחוק מאוד, יש לנו עוד לילה ארוך. אבל... עברת מהר למחר. זה נכון, אבל לדבר הזה עשויה להיות השפעה דרמטית על האופן שבו יוכלו להרכיב ממשלה פה, כי האווירה הציבורית עשויה להיות מאוד מושפעת מהחומרים שנמצאים בתוך הדברים האלה. אני חושב שצפויה לנו שם עוד איזה הפתעה אחת או שתיים במדגמים ובתוצאות. עוד לפני. לפני שנדבר על מה עשה היועץ המשפטי לממשלה בתיק הזה. זה נכון. יש לנו אבל עוד איך להעביר את הערב הזה עם הרבה מאוד נתונים. כן, נכון. זה עוד לפנינו. כן, דבר בשאלות מה כל הזעקות השבר של כל המפלגות, וביקש של ראש הממשלה מה יעשו למעלה אצלו, ומה יעשו בתחתית הטבלה, ואם זעקות השבר שלו לא יגרמו אולי למי מפלגות הגוש שלו, שלא לעבור את אחוז החסימה, ואולי בעקיפין הוא ישלם מחיר על ההתנהלות שלו היום. נכון, כי בסוף זה נכון שלמפלגות הגדולות יש משמעות כדי לייצר את הדבר המאוד חשוב, תמונת הניצחון. לאורך כל שלושה חודשים וחצי האחרונים, אנחנו ראינו המון סקרים. ראינו אותם עם כוס קפה בבוקר עם העיתון, שמענו אותם ברדיו, ראינו אותם בטלוויזיה עם כל העמודות. בתשעה באפריל, בעוד פחות מ-50 דקות, בעוד 50 דקות ומשהו, העמודות יעלו, אבל הפעם זה כבר יותר קרוב לתוצאות האמת. יפה. חזרה אלייך, דוריה. תודה רבה, חברים. עכשיו התחזית. התחזית בחסות. לחסוך כמעט בלי להרגיש, בחסכון מפתח דיסקונט. מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח ממוצבת וחגיגית. נמוך מדי. מחר תורגש ירידה ניכרת בטמפרטורות, ביום חמישי בלי שינוי של ממש, וביום שישי שוב יהיה חם מהרגיל בעונה, בשבת התחממות נוספת. התחזית בחסות. לחסוך כמעט בלי להרגיש, בחסכון מפתח דיסקונט. מחסני תאורה מאירה את החג בקולקציית פסח ממוצבת וחגיגית. We'll be right back.
כן, חברים, אנחנו ממשיכים במשדר שלנו לתוך הלילה, 50 דקות למדגם המנדטים של כאן חדשות, אבל עכשיו ננוח קצת פה באולפן, באלרוף שדרות ממילה. תום אהרון, השידור שלך, תום. יום בחירות שמח.